שלום כולם, כאן עומזרי. בסרטון הזה אני אראה לכם איך ליצור דלת 3x3 בסגנון ספירלה. פה יצרתי דגם בלי הקירות, כדי שתוכלו לראות מה הולך. זה בעצם מאוד פשוט, אני אראה לכם איך לבנות את זה. ככה בונים את זה. קודם אני אתחיל עם המסגרת, כדי שיהיה יותר קל לעבוד. אוקיי, זה הבסיס, עכשיו איך עושים את זה? ריפיטר 1 וריפיטר 2. בשלב הזה אני כבר ממקם את הפרשו פלייטס. סופרים 1, 2, 3, 4. ופה אני מתמיד את הפרשו פלייט. 3 פרשו פלייט, אפשר גם פחות. אני אפנה פה קצת מקום, כדי שאני אוכל להגיע מתחת. שמים פה את הדאסט. בוחרים עוד 1. פה שמים את הטורץ'. רק לעכשיו אני אשים פה את הרצון דאסט. הולכים ככה, ומעלים את זה לפה. עושים ככה, ושמים פה ריפיטר, מכוונים אותו ל2. אפשר להמשיך את זה מפה, פה ל1. ופה שמים 1-2. לידו, שמים עוד ריפיטר, גם אותו מכוונים ל2. והוא יהיה בשביל האינפוט למעלה. ריפיטר ל1 וריפיטר ל2 כמו קודם ומחברים. עכשיו עושים ככה, זה הכל פה מסגרת, אז גם את הריפיטר הזה אני חבר ל2, לא, את הריפיטר הזה מכוונים ל3, יוצא מפה רצון ומורידים את זה למטה ובדרך שמים ריפיטר. זהו, זה גמור. ברגע שאני נחץ את זה. עכשיו, זה נסגר ברגע שאני עוזב את זה, אז צריך להוסיף טיימינג. איך מוסיפים טיימינג? אני מראה עכשיו. קודם אני אוריד פה את הרדסטון, כבר לא צריך אותו. אוקיי. פה הולכים אחד, ושמים בלוק, ומעליו טורץ'. מפנים פה קצת מקום. אוקיי, אני אעשה את הדבר הזה, אני לא זוכר כרגע איך קוראים זה, אבל זה בעצם מעביר אנרגיה. פה אפשר לשים או רדסטון או בלוק. את הריפיטרים עכשיו אני אכוון ל4, אתם יכולים לכוון את זה לכל דילי אחר, תלוי כמה זמן אתם רוצים שהדלת תישאר פתוחה. אוקיי, כרגע גמרתי. שנייה, מה לא חובר? כמובן. צריך להעביר את זה לפה. טוב, עכשיו הרגע שאני חץ, זה ייפתח לזמן מסוים, ואז ייסגר. עכשיו, איך שמים פרשו פלייט בצד השני? הולכים שוב, 1, 2, 3, 4, וברביעי, פה, שמים את הפרשו פלייט. אני אעביר את זה ככה, זה אמור לעבור מתחת לזה עד לכאן, ופה אני פשוט אעביר את הרצון לרדסטון, באמצע פה אני שם ריפיטר וזהו. ברגע שאני אגרח זה ייפתח ויסגר. אותו דבר מהצד השני. כאן המאזרי, תודה שצפיתם.